לאן אתה הולך? אני מתגעגעת. תמיד בסוף היום סיפרת לי הכל, ומשהו חסר עכשיו אני לא יודעת אם זה הזמן הזה שרץ מהר לשנינו. והתמונה שלך קצת מזכירה שפעם היית מבקש לישון הכי צמוד. תמיד צחקת שהיה חסר לי טעם באנשים, ותכלס מה היה לי חוץ ממך? הייתי שלך, לילות של כללות, מה עשיתי איתך? עכשיו זה גדול, אתה לא יכול לדעת מה קורה לי ומה נסגר איתנו. זה שלנו,